הדבר החמישי, אנחנו חייבים להטיף להסדר מדיני, לחנך לשלום. אנחנו חייבים לא רק להבין, אלא להתחבר אל המחיר. המחיר הוא כואב. הניכור של מחנה השלום מאלה שמשלמים את המחיר הוא אחד הדברים ששימר את מחנה השלום כמחנה קטן, מנוכר ולא רלוונטי. יש לי חבר שאמר, אומר לי גם היום דרך אגב, כולנו יודעים מה בסוף יהיה ההסדר. ההבדל הוא שאנשי השמאל, לכשזה יקרה, עבורם זה יהיה יום שמחה, ועבור אנשי הימין זה יהיה יום של עצב. אנשי השמאל יאמרו, זה מה שפיללנו לו, ואנשי הימין יסתכלו רק על הכאב של החלום שנשבר. אם אנחנו לא נדע להתחבר אל הכאב הזה של אנשים שאנחנו שלחנו לשם, אנחנו מדינת ישראל, אנחנו תנועת העבודה, שלחנו את האנשים האלה על בסיס תפיסת ציונות של ביטחון ושל האחזויות, התנחלויות ויישובים. הוריי הגיעו לארץ הזאת עם תפיסת ציונות מאוד ברורה. הגבול יעבור בכל מקום בארץ ישראל שבו אנחנו נבנה יישוב, נעבוד את האדמה ונדע להגן על עצמנו. ואותה תפיסה גרמה לנו לשלוח רבים מאוד מחבריי בתנועה הקיבוצית לבקעת הירדן, לרמת הגולן ולסיני. העובדה שאנחנו שינינו את תפיסת הציונות שלנו, העובדה שאנחנו שלחנו אותם והיום הם באים אליהם ואומרים להם, רבותיי, שליחותכם הסתיימה. זה מטיל עלינו חוב מוסרי כבד מאוד. בשבילם האמירה שליחותכם הסתיימה, זה אומר לקחת את מיתיהם ואת בתיהם, והחשוב ביותר, לקחת את החלום שלהם ולחזור אל מה שאנחנו קוראים בית, ואל מה שהם יקראו במקרה הטוב, אם נצליח לשכנע אותם, מדינת ישראל. ולכן, עבור מה? עבור איזה מדינת ישראל? לא רק כמה היא תהיה דמוקרטית, על זה אנחנו יודעים לתת הרצאות נפלאות, עד כמה היא תהיה יהודית? כשאנחנו אומרים שהיא יהודית ודמוקרטית, איך תראה השבת? אנחנו נמשיך להשתולל בקניונים ולבנות קניונים על מנת שמדינת ישראל תשלח את אזרחיה לעשות שם מסחר וקליות כל יום שבת? זה חלק מהדיון, רבותיי, אי אפשר לדחות אותו.